אדונירם ברבוזה נולד ב-6 לאוגוסט 1910 בעיר וליניוס, ליד העיר סן פאולו. שמו האמיתי ז'ואן רובינטו. אדונירם ידע לקלוט מעל כולם את הדיבור שמקורו היה גדוש בתרבויות ואזורים כפריים, ואשר מופיעים בצורה מרשימה בשיריו. הרכבת של השעה 11 הוא טרן דז 11 הוא הידוע בשירים שכתב והלחין, ושזכו לתהודה גם בישראל הרחוקה. Se eu perder esse trem, às 11 horas, só amanhã, E além disso, mulher, tem outras coisas. Minha mãe não dorme enquanto eu não chegar. Sou filho, tenho a minha casa pra olhar. Sou filho, tenho a minha casa pra olhar. ומול המוזיאון, ממש בכניסה, יש שלט ממש ענקית עליו, ופה עכשיו הם תולים את התמונות האחרונות. צבי חזן, לשעבר קונסול ישראל בברזיל, הגה את הרעיון להקים לגיבור התרבות הברזילאי מוזיאון בברור חיל, קיבוץ מגוריו. הכי התקשרתי אליו שהייתי בשליחות האחרונה, כשהייתי בתפקיד של קונסול בסן פאולו, ועד בלילות, לפני חצות, הייתה תוכנית כמעט כל יום עליו. ואז הייתי שומע בטרנזיסטור, ברדיו טרנזיסטור, וכך התקשרתי על המוזיקה שלו, אחר כך התחלתי לקנות את התקליטים שלו, ונכנס לי בראש שפעם צריכים לעשות משהו מסביב לאומן הזה. כל זמר גדול, מיגאל קוסטה עד אליז רג'ינה, עד קלרה נוניס, כל הזמרים הגדולים בברזיל, יש להם את השיר הזה ברפרטואר, ובלי זה הרפרטואר הוא לא מושלם. קיבוץ ברור חיל נוסד בשנת 1948, כמה שבועות לפני הכרזת העצמאות של מדינת ישראל. זמן קצר לאחר הקמת הקיבוץ, הוא נבחר לשמש קיבוץ היעד של תנועות הנוער הברזילאיות דרור, ואחר כך דרור הבונים, והחל לקלוט מספר גדול של גרעיני עלייה מברזיל. כך הפך ברור חיל לקיבוץ המרכזי של יוצאי ברזיל בישראל, או כפי שאוהבים לומר חבריו, לקיבוץ הברזילאי הגדול ביותר בעולם. הוא שר שירים של השכונות העוני, כל מה שהיה לו חלק מהחברים שלו. הוא נולד עני ומת עני. גם אנחנו היינו לא עשירים שם, זה אמריקה, אבל לא אמריקה. לא, אמריקה לכולם. כן, לא לכולם. יש לנו חלום לפתח אותו כבסיס למרכז למוזיקה העממית הברזילאית. אולי אנחנו עם הזמן נזמין גם אנשי אקדמיה או סטודנטים מברזיל וגם ישראל שעשו מחקר על החיים שלו. אנחנו הברזילאים גדלנו עם שירים של אדונירם ברבוזה. Não posso ficar nem mais um minuto com você. Sinto muito amor, mas não pode ser. Se eu perder que sai agora às 11 horas. Só amanhã de manhã. בזכות החלום של צבי חזן, התחלנו להכיר יותר בגלל שהוא פרסם עליו, הוא כתב עליו. כל החגיגות כאן בארץ, בר מצוות, חתונות, כולם משנים בפלאפונים, גם יש צלילים של גם o trem das 11, como todo mundo conhece. וזה בעצם השלמה של חלום.